לא משנה כמה תרגילים טובים אתה עושה וכמה תצליח, ההתעללויות הגיעו, אתה אפס, אתה לוזר, אתה לא שייך, ואתה מרגיש שזה נכון. כי אם יורם, האלוהים של התיאטרון, אומר לך שאתה אפס, אז אתה מרגיש אפס. יורם חוזר ואומר כל הזמן ששחקן על הבמה, אני צריך לחרמן אותי. אתה מחרמן אותי, אתה לא מחרמן אותי, אתה מושך אותי, אתה לא מושך אותי, הוא מדרג. מי יותר יפה, מי פחות יפה. הוא אומר תמיד לשכב, כרצפה, ופשוט דורך על הראש של התמיד עם הכתף נעל שלו, ואומר לו, עכשיו תדבר. מאז פרסום התחקיר על יורם לוינשטיין, עוד ועוד בוגרים ובוגרות מבית הספר למשחק שייסד מגיעים אלינו ומעידים על אותו דפוס פוגעני. תמיד חוזרת הטענה שככה זה בתעשייה, אז אתה מקבל כל הערה שלו בהכנעה מוחלטת. וכשיורם אומר לך תוריד חולצה, תשאר בתחתונים, ותתחיל לפוץ, ותתחיל לעשות שכיבות שמחה, ועכשיו אתה מושך אותי, עכשיו אתה לא מושך אותי, אז אתה תרוץ יותר ואתה תוכל פחות, ואתה תסתפר איך שיורם מצפה, ואתה תגלה איך שיורם מצפה, כי אתה תמיד חייב לרצות אותו. חלקם באופן מדהים ואמיץ לא היססו ונחשפו בפניהם ובשמם המלא ברשתות החברתיות ושרשרו עוד ועוד סיפורים. אבל העדויות החדשות שהגיעו נגעו לא רק ליורם לוינשטיין, המנהל המייסד הכל יכול, והשיטה שלו להכשיר צעירים וצעירות לעולם המשחק והתיאטרון. בן הראש טוען ששוטרים, מעורבים, מחז, בודקים. מיד תשמעו איך גם ססי סמוכה, המורה הוותיק בסטודיו, והבימאי המוכר אלון אופיר, שניהם שחקנים בכירים בתעשייה, היו לפי הטענות חלק מהאקלים הלימודי הרעיל בסטודיו הזה. אני חושב שאת בחורה עם נוכחות, עם פנים חזקות להפרות, לגבורה. והגוף לא משדר, הוא משדר, נהיה בוטה. בהקלטה הזאת נשמע ססי סמוכה נותן משוב לחן אוחיון שלמדה אצלו ב-2015. כבר שנים הוא מורה הדגל של הסטודיו, והיום בין היתר שחקן בסדרה מנאייק. בפוסט שהיא מפרסמת ובשיחה איתן, חן מספרת ששנים הלכה מצולקת, בתחושה שהיא כזאת, רק כי ססי אמר. ולא, המילה סליחה בסיום לא יכולה להלבין או להכשיר את ההשפלה והאלבון מול כל הכיתה. זו מכונת השפלה. זוכר שהוא אמר לי לשכב איתה, הייתה בת 32, אני קיבל 20, היא פשוט השכבה על הרצפה, אני נשכבתי עליה, מצק, אתה פתטי, תשכב איתה, תזיין אותה. אני זוכר שהיה לי מבט מבורט, גם לי היה, הוא לא הפסיק לצוק, והוא פשוט רוצה שנעשה סקס. עוד שישה סטודנטים העידו בפנינו איך במקום להדריך, להעצים ולהעניק מניסיונו העשיר, השיעורים והסדנאות של המורה סמוכה בלוינשטיין כללו למורת רוחם השפלות ואמירות מיניות בוטות. דלת הוא אחד מהם וזה סיפורו. הוא היה קורא לי לוזר, שאני אומו ושני גינונים של אומו. זה באמת הייתה נקודת תורפה שלי, כי אני אמרתי על זה שזה לא בסדר. שמה לא בסדר? שאני נשא. ההתנהלות הבוטה של סמוכה נמשכת, ובאחד השיעורים בסדנה סמוכה מתרגל עוצמה של סצנות, וגם כאן אמירות מיניות תופסות נפח לא מוסבר. אז הוא אומר לבנות, אני רוצה שתעשו סצנה של פורנו גרמני סדומזו. רוצה כן עשר, עשר, תגנחו יותר, תרביצו זו לזו, יותר. יותר. ככה כמה דקות. אני לא יודע איך פורנו גרמני של סדומה זו קשור ללימודי משחק. כמה כאן זה מול כל הכיתה. את שמנה. זה מזעזע. את חייבת להרזות. היה עוד תלמיד שהיה בן 18 ממש, שנייה אחרי שהוא סיים תיכון, או ממש להתנסות, כלילה, סיפר לנו שהיה לו עבר די טראומטי. פגישה אחת פשוט אמר לו, תגיד, אתה מעולם בכלל? אתה נמשך למשהו? כי אתה זה פשוט מרגיש שאתה שום דבר, אין לך טיפה של מיניות. הצביע עליי, אמר את שמי. אמר, הוא לפחות, הוא גיי. הוא אמנם נשי, אבל לפחות אפשר להבין מי הוא. אבל אתה כלום. מה, אתה נמשך? אתה נוגע בעצמך? זה היה משתק.
גם הסיפור של היי, תלמיד שנה אחרת בלוינשטיין, מטלטל ומתאר את אווירת הפחד. הפחד לומר לא ולצאת נגד הדמות הסמכותית המקושרת שעומדת מולך, משפילה ומשתקת. היינו תרגיל מסוים שבו היינו צריכים לגלם חיה. היה לי חבר שעשה איזה חיה, ובאיזשהו סוף הוא אמר לו, אני רוצה שתהיה סוטה, תהיה סוטה, תהיה פדופיל. בלי שום קשר כמובן לאותה חיה שאנחנו גילים. עכשיו תאונן, והבחור מתחיל לעשות אילוסטרציה של אוננות מול כולם. וסוסי נקרא מצחוק, ואומר לו, עכשיו תגיד לו שאתה חרמן עליו, ותגיד לה שאתה חרמן עליה. והבחור אומר, ואתה יושב ליד ואתה שותק. אז סוסי אומר לבחור, אתה תגיד לה שאתה לא שותה. וברור לך שמה שקורה שם הוא לא לגיטימי, אבל אתה יודע שאם תאמר משהו, סוסי ייכנס בך כמו שהוא מסוגל להיכנס בך. הוא קורא לאנשים אפסים, לא מוכשרים, שם טעות. לפי היי, הבוטות של סמוכה מרחיקה לכת וחוצה גבולות שוב ושוב. בכל הזמן הזה מרחפת מעל גם חרב הניפויים. אם לא תזרום עם הדרישות, תודח. הייתה לי חברה שחזרה בעצם בתרגיל סיטואציה של אונס שהיא חוותה. והוא אומר לה, את לא הולכת מספיק רחוק. וכרגע את השיחה עם קדים לוועדה הפדגוגית, שרואים שאת לא שחקנית מספיק טוטלית. אז היא משחזרת מול כולם. ומתפרקת, ואתה רואה חברה במשבר. ואתה מתאר לזה לקרות. כשאתה מופיע הרבה מול קהלים גדולים, קטנים, אתה צובר איזשהו ניסיון. וזה אלון אופיר, מבחירי המדבבים, בימי חיצוני בבית הספר, שופט ומעניק מלגות. אני מקווה שזה יצא לי כל שנה. כל שנה אני אבוא לפה לתת עבודה לתלמידים האלה. והעדות של וב בשנות ה-20 המוקדמות לחייו שופכת אור על מה שכנראה מושתק בתוך המסדרונות והחדרים לגבי האיש הזה. אני אפשר להגעתי הדבר הראשון שאני ראיתי, שיש אחד השקעים בשנה ג' שהוא בקשר מאוד טוב איתו. ואז הוא כל פעם היה שולף הערות כאלה שקשישתיות. ואז זה עבר גם אליי, שהוא התחיל להגיד, אתם נראים בדיוק אותו דבר, עכשיו הוא יהיה המחליץ שלך, שאתה קשיים שנה ג' אז זה הדמות הראשונה בערך שאני רואה בבית ספר, ואני אומר, הוא כנראה זה המקום, ככה זה עובד, ככה העולם הזה עובד, יכול להיות שזה לא כזה מוגזם. הוא היה מגיע, מהר מהר מתחיל חזרה, ואז הוא אומר, רגע, כל הלילה לא ישנתי בגלל שהוא נוחר. אבל מה, שקשה שווה את זה. וואי, אתם לא מאמינים ככה. גם נשים, גם גברים. יאללה, שרמות, אפשר להסתכל עליך, חתיכת כוערת, או לגברים, כאילו. ואם היית מת שאני אזיין אותך, היית מת בכלל להיות איתי במיטה. אבל אז, במהלך החזרות, קורה משהו שלא משאיר לבב מקום לספק. סיפור המפתחות. שהוא בא ומפיל עד עם המפתחות בעמדה, כשאני עושה עכשיו תאורה. הוא מתקרב אליי לאט, הוא אומר, אופס. כלומר, יורד למטה? יורד למטה, מתקרב ליד לאיבר מין, בכזה מרחק, הוא אומר לי, אופס. עכשיו אני כאילו, בדבר הראשון זה כזה, אופס, להתרחק, אבל מה אני עושה עם זה עכשיו? ואחר כל פעם שהוא עושה, שהוא נותן הערה שפשיסטית, אז הוא מתחיל לפוק על הראש, ועושה, איבגי. ואתה שהוא ניכנס לכלע על הדבר, יורי, יש דברים, לא, יש דברים, אני עושה, אני שוטה. הוא אומר על עצמו. טוב, בא ומתיישב עליך. וואי, איזה נוח אתה. בשום מקום. כולנו יושבים כאילו בפינת ישיבה מהשניים, והוא נכנס עם האופניים, ואיך שהוא עובר, אז הוא נותן לך ככה כזה עם הרגל, ליטוף כזה עם הרגל. מתחכך. כן. וזה כל הזמן. וכשאתה עובר לידו, אז הוא פתאום נעמד מולך, הוא מסתכל עליך. יש לך משהו להגיד לי? אתה רוצה ממני משהו? אז הוא פשוט פה, מה אתה עומד פה? כאלה, כאילו. כל העדויות ששידרנו בתחקיר הזה מגיעות מהשנים האחרונות, חוץ מהשיחה הזאת עם שחקנית שלמדה אצל לוינשטיין בתחילת שנות ה-2000. אני למדתי בסטודיו, ומה שקראת אותו שיעור, נגד העיניים האבומות של כל הכיתה, הוא אומר לתלמיד לשכב, ופשוט דורך על הראש של התלמיד עם הכתף נעל שלו, ואומר לו, עכשיו, תדבר, ותמיד נהנה כמו כאבים. והוא אומר לו, זה כואב לי, והוא לא ממשיך. הוא אומר לו, עכשיו אתה אומר את המונולוג. חלק מהשיטה זה שהוא אומר שהוא מנותק תלמידים. אתה ממש מנגנון שאין לנו את הפחד. אז יש כאלה ששורדים, אבל תמיד לא צריך לתת לי בסוף המשחק להגיד, שרדתי את הדבר הזה. זה לא אמור להיות, זה לא נקצוע. הם יפיקו בי, וידוע הדבר הזה, וגיע הזמן להפסיק עם זה.
ללא ספק בתי ספר למשחק הם מקומות תובעניים ותחרותיים, שהיצרים, המגע והמיניות נוכחים בהם יותר כבדרך שגרה. יחד עם זאת, גם במקום כזה ראוי שיהיו גבולות ברורים, ראוי שמחנכיו ומנהליו יראו בשיא הרגישות את העומדים לפניהם למען מרחב נקי ובטוח. הסטודיו למשחק על שם יורם לוינשטיין נמסר בתגובה בשם הסטודיו, בשם יורם לוינשטיין ובשם ססי סמוכה. הטענות הנטענות בכתבה מוצאות מהקשרן במובן החריף ביותר וגורמות לעוול עצום לסטודיו. העבודה עם הסטודנטים על סצנות משחק שעוסקות בין היתר במיניות ובכללן קיום יחסים על הבמה או בקולנוע נעשית באופן המקצועי ביותר ומתוך רגישות מלאה, הקפדה על מוגנות על מנת שישתקף בזמן אמת באופן אמין. במהלך שלוש שנות הלימוד אנו נפרדים מכמחצית מן התלמידים שהחלו את שנה א' בשל אי התאמה מקצועית ולעיתים עלולים להישאר בהקשר הזה משקעים שיכולים להוביל להצגת התנהלות מקצועית תקינה כבעייתית באופן של הוצאה מההקשר. יחד עם זאת ודווקא בשל העובדה שאין לנו מה להסתיר התכנסו בימים האחרונים חברי הוועד המנהל של הסטודיו וקיבלנו שורה של החלטות בהן היוועצות בארגון השחקנים שחם בכל הקשור למניעת הטרדות מיניות. חידוש וחיזוק הקוד האתי של בית הספר, מינוי ממונה חיצוני וצעדים נוספים דוגמת תהליך הערכת מורים אנונימי אשר מתבצע על ידי התלמידים. בכוונתנו לעשות את הנדרש על מנת להמשיך ולשמור על המוניטין והמקצועיות של הסטודיו ותרומתו העצומה לעולם התרבות הישראלי. הבימאי אלון אופיר מסר בתגובה, השאלות שהפניתם אליי מלמדות על כוונתכם לפרסם טענות כלפיי באופן מגמתי תוך הוצאת דברים מהקשרם. תקצר היריעה בתגובה זו על מנת להפריך כל טענה אחת לאחת. אדגיש כי בתקופה שבה ביימתי בסטודיו פעלתי מתוך מחויבות מלאה להצלחת התלמידים, ואני דוחה באופן נחרץ כל טענה או רמיזה לכוונה מינית כלשהי בהתנהלותי המקצועית. הקפדתי תמיד על שיח פתוח בין התלמידים ובתוך הכיתה בכלל, וכשעבדנו על סצנות שמערבות עיסוק במיניות בפרט. ברצון רב אשתף פעולה עם כל בירור מעמיק שיביא להבהרת הדברים עד תומם. מהמשטרה נמסר בתגובה, חקירה בעניין התלונה נגד יורם לוינשטיין עדיין מתנהלת.